אנחנו בסוני מציגים פה בעצם פתרונות מקצה אל קצה. היום היכולת שלנו לעשות חדרי ישיבות והיכולת של כל המסכים האיכותיים של סוני עם הייז גבוה נמצאים בחדרי ישיבות ומתקברים לממשקים של כל מערכות השיטה ובקרה. אנחנו רואים את המצלמות של סוני שידועות כל כך בגדולה שלהם, ביכולת הטובה שלהם שמשתמשים באולפנים, עוברות כרגע אל תוך חדרי הישיבות. היכולת שלנו לקחת את המסכים של סוני ולהתקין עליהם את כל האפליקציות הרגילות שאנחנו מכירים, כמו זום, טימס, פקסיפ, לחבר לשם איזה מצלמות וידאו קונפרנס שאנחנו רוצים, איזה ציוד קצה שאנחנו רוצים. מצלמות חדשות עם חיישן 4K, עם NDI, עם SDI, עם HDMI, נותנת מענה שלם לכל האודיטוריום, חדרי הישיבות והתיאטראות בארץ. שיתופי פעולה ייחודיים עם חברות כמו קרמר וקרסטרון, עם יחידות קצה של רום בוקינג, יחידות קצה של רגשים של תאורה, של רגשים של תנועה ואיכות האוויר בחדר. Our Bravia displays are offering 24/7 functionality with ability to play in portrait or landscape mode. כל זה ביחד נותן לנו היום פתרונות מלאים לחדרי הישיבות. Thank you so much.